שלום לכולם. טוב, בואו תראו עוגיות נוטלה. כל מה שצריך זה ביצה אחת, אבקת אפייה, נוטלה וקמח. אז אני שברתי כבר לפה ביצה. שמים 4 כפות של קמח מנופה. 1, 2, 3, 4. שמים כפית אבקת אפייה. תנור לחמם על 180 מעלות. ו4 כפות נוטלה. אבל כאלה. קדוש כזה. 1, 2. אפשר להכין את זה גם כל שוקולד אחר, פשוט קוראים לזה עוגיות נוטלה. עכשיו מערבבים הכל. עד שמגיעים בערך למרקם כזה שהוא לא יותר מדי, אפשר להוסיף עם עוד נוטלה אם אתם רוצים, אני אמרתי מספיק. שמים על תנור 180 מעלות, אמרתי את זה, ולשים אבקת אפייה, לא אבקת אפייה, נייר אפייה על מגש ולשים את זה. טוב, אז אחרי שזה נראה ככה, אני יודעת שזה לא נראה לכם גם שיש, אני אעשה אותם יותר גדולים, אפשר לעשות אותם גם יותר קטנים. שמים את זה בתנור על 180 מעלות. אני שמה את זה כאן. 10 דקות. אחרי 10 דקות נראה. אוקיי, נחזור לכם ביי. זה המתכון.